יכולים לראות מידע על עליו או עליה, ואפשר גם להוסיף סיפור, שהמאמץ שלו, כמו של הרבה מאוד מאמצים של תיעוד שנראה וראינו, זה לרכז את המידע במקום אחד. אז, ואז, והשאלה הזאת היא איך בעצם מייצרים את ההצגה הזאת שיש על מסך אחד את כל המידע ביחד. מן הסתם במקרה הזה אנחנו יכולים להניח זה לא פעולה של נקודה נקודה שהושמה על המפה, כל נקודה בפני עצמה, אלא הייתה בפעולה של העלאה או ייבוא של מידע אל המפה עצמה. אז, ואני חושבת שיש עוד דוגמה שהיא דוגמה אחרת שהיא של טרסה, שוב סביבה על מפה שמאפשרת העלאה של סיפורים וכתיבה של סיפורים על המפה. אז אתם יכולים להסתכל שמה. אז הרקע שאני הולכת לתת לכם אני רגע יוצאת מהמפות האלה, ואנחנו נדבר על מה שנקרא מידע מקושר, Linked Open Data, מידע מקושר ופתוח באינטרנט. אז אני לא יודעת כמה מכן או מכם שמעו את המושג הזה או משתמשים במקורות של מידע. את השקפים הבאים אני לקחתי מתוך שקפים של כריסטופר פולין, שהוא מאוניברסיטת גראץ, שאני חושבת שהוא עושה עבודה מאוד יפה של הצגת הרעיון הזה. עכשיו, אז אני התחלתי במפות, לשם אנחנו הולכים, אבל אני הולכת קצת אחורנית, ואני מדברת על ייצוג של ידע ברשת. עכשיו, האינטרנט, כשאנחנו מסתכלים על דפים באינטרנט, ויש לנו הייפרלינקס, כמו הייפרלינק פה למעלה, אז אנחנו מבינים שיש כאן הייפרלינק, ויכול להיות שאנחנו גם נבין את התוכן של הדף שאליו אנחנו מפנים, מתוך הקריאה שלנו את ה-URL, או מתוך אולי, אם יש לנו הייפרלינק, אז יש את המילה, את האנקור טקסט, שאומר לצורך מה אנחנו עוברים לדף הבא באינטרנט. אז יש לנו מסמכים באינטרנט, וביניהם יש קשרים, ואם אתם זוכרים מהשבועות הקודמים, דיברתי על המושג הזה של ידע מפורש מול ידע משתמע. אז האופן שבו הדפים השונים מקושרים ביניהם באינטרנט, הם בדרך כלל, הקשר בין הדפים השונים הוא קשר שהוא משתמע. אנחנו כאנשים מבינים את הקשר ויודעים לפרש אותו, אבל אין בעצם איזושהי הכוונה מפורשת של מה סוג הקשר בין דף אחד לדף שני. אז אחד מהדברים שככה התחילו בעשור הראשון של המאה ה-21, זה טים ברנרס-לי, שהוא נחשב לאחד מאבות האינטרנט. הוא דיבר על הרשת הסמנטית, שהמוטיבציה לרשת הסמנטית לא הייתה בהקשר של ידע דווקא, אלא יותר בהקשרים כלכליים ובאפשרות לייצר תהליכים עסקיים בתוך הרשת בלי התיווך האנושי. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לייצר קשרים בין לקוח להזמנה לשירות, בלי שיהיה את התיווך או את השפה הטבעית שתאפשר את הקישור בין סוגי המידע השונים ברשת. והוא התחיל לדבר על הרשת הסמנטית, שהרשת הסמנטית אומרת שאנחנו נקשר בין חלקי ידע בעזרת ייצוג אונתולוגי, ייצוג של ידע, אונתולוגיה, המושג הזה, אני חושבת שדיברנו עליו בשבוע שעבר, הרעיון של, אנחנו רוצים להגדיר בצורה פורמלית מה יש בעולם שלנו, ולהשתמש באיזשהו ייצוג על כזה של קשרים ומושגים, כדי לאפיין את הקשר בין ידע שונה בתוך האינטרנט. אז אחד הביטויים, עכשיו אנחנו מדברים על משהו כמו 14 שנים אחרי, אנחנו יכולים להסתכל על ביטוי אחר לאותה רשת מקושרת. אז נתחיל אנחנו מכירים, יש לנו הרבה מאוד מידע, למשל בוויקיפדיה יש קשרים בין הדפים השונים, אני לא הכנתי מראש, אבל אם נסתכל על הוויקיפדיה, על המלט בוויקיפדיה, כי זה הדוגמה של כריסטופר שלקחתי, אז אנחנו רואים, יש לנו כאן טקסט בשפה טבעית, יש
בצד יש איזשהו אינפובוקס, כתוב לנו written by ויליאם שייקספיר ו-characters, אבל רוב המידע שאנחנו נפיק מתוך הטקסט הוא מידע שהוא מובנה, הוא כתוב בשפה טבעית, ואנחנו נשתמש בידע שלנו על השפה בשביל להבין את זמן הכתיבה או את המשמעות בכלל, אפילו שזה הצגה, מה זה הצגה בכלל, אוקיי? אבל כשאנחנו מדברים על המידע המקושר או על הרשת הסימנטית, אותו מידע מקבל איזשהו ביטוי, שהוא ביטוי שכמו שדיברנו עליו הוא קריא על ידי מכונה, קריא על ידי אדם, וגם ניתן לפעולה על ידי מכונה. אז בעצם מה שאנחנו רואים, הרשת המקושרת מאפשרת לנו לייצר ידע שהוא מובנה. יש לי כאן מידע על המלט, על המחזה. אני רואה שיש לי כאן יחס, היחס הוא instance of, אני רואה שכתוב לי שהמשמעות היא שיש לי יחס שהמלט זה סוג של עבודה דרמטית, כאן יש לנו תמונות, זה מופעים של התמונות, ואחר כך יש לי עוד אינפורמציה על ההצגה, או על המחזה, עם שדות שהם שדות קבועים, ויש להם הגדרה בפני עצמם בתוך המערכת הזאת. אז כאן לצורך העניין, אם יש לי טייטל, יש לי את ההגדרה של מהו הטייטל. אז אני אומרת, יש לי המלט, ויש לו טייטל שזה הטייטל שלו, וזאת ההגדרה של הטייטל. זאת אומרת, אני יוצרת פה מידע נוצר פה מידע שאין שום דבר שהוא כאילו, או כמעט אין שום דבר שהוא לא מבוסס על איזשהו ייצוג אחר בתוך הרשת. אז אני לא יודעת אם מישהו, אתם מכירים את ויקידאטה? נתקלתם בזה פעם? לא, לא. אני לא. אנחנו לא הולכים ללמוד עכשיו על ויקידאטה, אבל זה משהו שכדאי להכיר כשעובדים בעולם הדיגיטלי, ותכף נראה איך נעשה בזה שימוש במיפוי. אז ואמרתי, אנחנו מדברים על משהו שהוא קריא לנו כבני אדם, אבל הוא גם קריא למכונה. ואני אראה לכם, הקובץ הזה שאנחנו רואים, הערך ויקידאטה, הוא בעצם כתוב באיזשהו ייצוג, הייצוג הזה עם הסוגריים המשולשים האלה, זה נקרא XML, וזה סוג של XML, זה מין שפה בתוך ה-XML הזה, שנקראת RDF, שזה פשוט איזשהו שפה, שאומרת, מה שאנחנו רואים על המסך, יש לו ייצוג עכשיו, יש לו בעצם ייצוג באיזשהו מבנה נתונים, שמחשב יכול לקרוא ולנתח, ויכול לענות על שאלות. המחשב רואה את הקובץ הזה, ויכול לענות איזה סוג זה, מהו המלט, האם זה בן אדם, האם זה מחזה, האם זה מקום בעולם, אוקיי? ואם זה מחזה, אז איזה סוג מידע יש על מחזה. אז זה דבר אחד. אז יש לנו את ויקידאטה, אבל יש לנו גם עוד מקור נתונים, למשל שנקרא דיביפדיה, ודיביפדיה זה עוד אונתולוגיה כזאת, כמו ויקידאטה, זה עוד מקור של לינקד דאטה, שהוא גם בנוי במבנה הזה של ה-RDF, אבל זה מקור אחר, זה מקור אחר של מידע, אבל הוא בנוי באותו אופן, יש לנו איזשהו יחס וערך של היחס הזה. אז אנחנו רואים שפה יש למשל הגדרה של ז'אנרה, שזה טרגדיה שייקספירית, אוקיי? ואז אם אני הולכת לטרגדיה שייקספירית, אני יכולה לראות אולי את כל מה שהוא עוד נחשב להיות טרגדיה שייקספירית. אז יש הרבה מאוד אינפורמציה, וגוגל אגב, כשאנחנו עושים חיפוש בגוגל, ואנחנו מקבלים את האינפובוקס בצד ימין שאומרת לנו, נותן לנו תקציר למשל על מקום שאנחנו מחפשים, או סרט או ספר, היא בעצם שואבת את המידע שלה מתוך איזשהו מבנה נתונים דומה של גרף ידע כזה. אז אני פשוט חושבת על משהו שחסר לי, שחשבתי שעשיתי, חסר לי איזשהו שקף שאולי הוא יופיע בהמשך.
כי אני חושבת שהיה לי חסר שקף אחד למבוא, אז תסלחו לי שהוא חסר. אני אנסה לגשר על המחסור שלו, אני מקווה. אוקיי, אז מה שאני רוצה להגיד זה שיש לנו כלים דיגיטליים ולייצר איזשהו ייצוג של ידע באופן שהוא גם ניתן להבנה וקריאה על ידי האנשים וליצור אותו, וגם הוא ניתן לעבודה על ידי המחשב, במובן הזה שלמשל יש לי שפת שאילתות שאני יכולה לבקש למשל את כל המחזות שנכתבו על ידי שייקספיר בתוך גרף הידע הזה, או כל המחזות שנכתבו על ידי שייקספיר ותורגמו לשפה העברית. אם המידע הזה קיים בתוך גרף הידע. אז זה אני חושבת שאני אני אעצור פה בהקשר של שקף קודם, ועכשיו נראה איך זה נראה. בעצם כשמדברים על הידע המקושר, אנחנו מדברים על שלשות. שלשות זה אומר שיש לי נושא, איזשהו יחס ומושא. אז למשל אני יכולה להגיד בוב is a person. אז בוב הוא ישות בעולם, הוא ישות בעולם, ראינו יש לו את הערך ויקידאטה או הערך דיביפדיה, יש לו איזושהי כתובת. לכתובת הזאת אנחנו נקרא URI. ה-URI יכול להיות או URL, איזשהו כתובת באינטרנט, אבל זה יכול להיות גם סתם איזשהו מצביע ייחודי. אנחנו נגיד ל-URI זה איזשהו מצביע ייחודי לחתיכת ידע. אז בוב הוא ישות, זאת אומרת זה לא רק המילה בוב, אלא זה בוב שיש לו URI ייחודי. זה יכול להיות בוב מסוים שנולד בשנה מסוימת וביום מסוים ויש לו הורים מסוימים, אוקיי? זה לא הרצף האותיות B.O.B. ואז אנחנו אומרים בוב is a person, אז is a זה יחס גם. כל דבר מוגדר לנו בתוך המערכת הזאת. זה לא רנדומלי, זה לא אקראי, אנחנו מחברים כל דבר לאיזשהו ישות שנמצאת ברשת הסמנטית. ושוב, person זה איזשהו ישות, יש לה הגדרות, person צריך להיות מישהו שנולד, אולי יש לו מקום לידה, תאריך לידה, הורים, אוקיי? אז זה דברים שמגדירים את היותו person. אז יש לנו אוסף של יחסים, אז בוב הוא ישות בעולם, ואז אנחנו מקשרים אותו ביחסים לישויות אחרות, ויש לנו מקרים שיש לנו גם ערכים, מה שנקרא ערכים אטומיים, כמו תאריך או השם עצמו, המחרוזת בוב היא לא ישות בפני עצמה, אלא היא רק מחרוזת. אז צריך לעשות הבחנה בין שני הדברים האלה, וזה גם אם אתם ככה, אם נלך אחורנית למה שדיברנו על, אני אלך אחורנית כי דיברתי שבוע שעבר על אונתולוגיות ועל קישור בין שדות בתוך הטבלאות שלנו, שאמרתי בן אדם, אני שמתי אותו בטבלה אחרת, וקישרתי בין המרואיין לבין אותה שורה בטאב השני שהיא הישות של הבן אדם, אז זה בעצם דרך אחרת להציג את מה שדיברנו עליו קודם. אז מה שה-URI וה-RDF זה אומר שיש בעצם איזושהי ספציפיקציות, איזושהי שפה שאפשר בעזרתה לכתוב את מה שאני אומרת עכשיו בצורה מפורשת. אז אני מספרת לכם שזה המשמעות, ובעזרת ה-RDF אני יכולה לכתוב את זה, ככה שגם מחשב יכול לקרוא את זה. אז ככה נראה קובץ, RDF, אבל בעצם אנחנו לא צריכים לגעת פה. עכשיו, למה אני מספרת לכם? כי בעצם אנחנו יכולים בכלים שיש לנו לגשת למידע הזה ולהשתמש בו בשביל להשאיר את מה שלנו יש, את הצרכים שלנו. אז שבוע שעבר ביקשתי מכם להתקין את ה-Open Refine, ואני יודעת אני לא יודעת אם כולכם הצלחתם, אני רוצה לתת לכם טיפ שאני לא ידעתי עליו, אבל אתמול למדתי עליו. יש לוויקימדיה איזושהי פלטפורמה שאפשר לעבוד איתה גם בקוד וגם בכלים מסוימים, אתם רואים, שכל אחד יכול ליצור לו יוזר ולהשתמש בכלים האלה, ואחד הדברים שיש זה Open Refine. אז יש לכם
יש את אז אני רואה, יכול להיות שזה הלוגין שלי, לא משנה. אז אם יש לכם בוויקימדיה ואתם רוצים לנסות להיכנס, זה מצוין. אם יש לכם OpenRefine מותקן, זה גם מצוין. ואם לא, אז תראו מה אני עושה, ותבינו למה אני מספרת לכם את כל הסיפור הזה, ואיך שזה לא רק סיפור, אלא זה גם באמת משמש אותי לצרכים של העבודה בארכיון. אז זה אחד. עדי שואל אם ה-AI לא מייתר או את הצורך לייצג דאטה באמצעות הרשת הסמנטית. יכול להיות, אני חושבת שעוד חזון למועד. זאת אומרת, אני חושבת שהפער בין היכולות של ה-AI לפרקטיקה קיימת עדיין, והחוסר הדיוק במקומות המאוד מאוד קריטיים של הידע עדיין לא ניתן לגישור בעיניי. מה גם, לא יודעת אם אנחנו רוצים לעשות את הכל בצורה אוטומטית. טוב, אז אולי אני מציעה לכם איזה דקה להסתכל שם אני מקווה שיש לכם קישור לוויקידאטה ופתחתם ואתם מסתכלים ואתם קצת מקבלים את הרעיון. אני חושבת שוויקידאטה, ושווה לי לעשות איזשהו קורס בוויקידאטה או באיזה מין סדנה, אולי נעשה סדנה פה של ויקידאטה. יש כמה מומחיות ומומחים בארץ שיכולים לעשות סדנה טובה. אני נותנת לכם טיפ שיש איזשהו query service פה, אפשרות לעשות תשאולים על האוסף הזה, ויש כאן דוגמאות ואתם יכולים להסתכל על הדוגמאות ולייצר מידע בצורה מאוד מיידית ולגלות דברים, וזה משהו ששווה ללמוד. יעל, איך הגעת ל-OpenRefine בתוך הוויקידאטה? אוקיי, אז נכנסתם לקישור הזה שאמרתי לכם? לא, אני סתם נכנסתי לוויקידאטה. לא, תיכנסו לקישור, וצריך לעשות לוגין עם היוזר שלכם של ויקידאטה או ויקימדיה, או אם אי פעם כתבתם או הערתם בוויקימדיה ערך, אז יש לכם יוזר. אם לא, אז תעשו יוזר. כרגע אין, צריך לעשות זה אחר כך. כן. ואם לא, ואם יש לכם OpenRefine מותקן על המחשב, אז תעשו OpenRefine. אז אני יודעת, טוב, אין לנו המון זמן, כי אני מקווה שמורן גם הגיע, ואני רוצה שנסתכל על העבודה הזאת. אני כאן. עוד דבר חשוב, עוד דבר חשוב, נתתי לכם לינק לספרייה, לגיליון הזה, ויש כאן רשימה של מקומות בעוטף, זו רשימה של מקומות שהיו בהם אירועים ב7 לאוקטובר, ומה שאני מציעה, אני לא יודעת מה שאני מציעה לכם לעשות או לראות, אני לא יודעת שוב אם אתם משתמשים או משתמשות בזה, שיש אפשרות של לעשות דאונלוד, ויש דאונלוד לקובץ של CSV או TSV. אז אני לא יודעת כמה מכם מכירים את הפורמטים האלה של ה-CSV וה-TSV, שבעצם כשאנחנו מסתכלים על CSV, אנחנו מדברים על פורמט של טבלה, שזה קובץ טקסט. קובץ טקסט, זאת אומרת שהתווים שיש בקובץ, זה רק התווים שאנחנו רואים. אין מידע על פונט ועל מיקום, על כיוון מעברית לאנגלית ודברים כאלה. מה שיש זה תווי הטקסט, ומה שהופך את זה לטבלה, זה שזה מסודר עם איזשהו, הטבלה מוגדרת בקובץ טקסט, קובץ CSV לצורך העניין, בזה שכל שורה, זאת אומרת שורה זה רצף תווים שאחריו יש new line, את התו new line, ויש מה שמפריד בין העמודות בטבלה, זה איזשהו תו קבוע, לצורך העניין CSV, זה comma separated value, זה אומר שהתו המפריד הוא תו פסיק. אם זה tab separated value, זה אומר שמה שמפריד בין העמודות זה tab. אז אם אנחנו שומרים על קובץ שיש לו מבנה אחיד, שיש לנו את אותו מספר טאבים בין מילים או בין צירופי מילים או בין ערכים, ויש לנו new lines, אז יצרנו טבלה. אז אם אתם מורידים קובץ CSV, אתם מקבלים קובץ טקסט, זה כמו קובץ שהסיומת שלו היא נקודה טקסט,
txt, אבל זה טבלה. אז זה טבלה שאין לה שום מאפיין, אין בתוך הקובץ שום מידע, חוץ מהמבנה הזה של ה-new lines ואיזשהו מפריד ביניהם. אז כאן יש לנו, אתם מורידים קובץ שהוא קובץ CSV, יעל, זה רק לדוגמה, כי הלינק שנתת הוא לתצוגה בלבד. אתם לא יכולים להוריד? אי אפשר. אז אני אעשה שיתוף. את צריכה לפתוח לנו. אפשר, אני הורדתי את זה. אני חושבת שזה נכון. כן, הורדת? אני הורדתי. אוקיי. אצלי כתוב לתצוגה בלבד. אתם viewer, לדעתי אתם יכולים להוריד את זה. לא? לא, דיור לא יכול להוריד. שלחתי לך בקשה שתפתחי לי. אוקיי, אז אני אעשה את זה בהמשך, אני מתנצלת מראש. או רננה, אני לא יודעת אם את פה. אתה יכול ליצור לעצמך עותק מקומי, ואז אתה יכול להוריד אותו. אפשר לעשות גם copy paste לרשימה הזאת. מה? טוב, לא משנה. אם אתה תעשה copy paste זה גם בסדר, כי אז אתה יכול, בעצם מה שאני עושה עכשיו, אני מעלה את הקובץ הזה לתוך ה-open refine. אז שוב, אני לא עושה ממש שיעור ב-open refine, אני מראה לכם מה אני עושה ומה אפשר לעשות. אז יש לי עכשיו איזשהו, זה טור אחד ואני הוספתי אותו פה ב-open refine, ושבוע שעבר ראינו קצת דוגמאות, נכון? על איזה דברים אפשר לעשות פה, ואני יוצרת פרויקט. עכשיו המטרה שלי, מה שאני רוצה לעשות זה שני דברים. אני רוצה, יש לי אוסף נתונים, ואני רוצה לקשר אותם עכשיו לוויקידאטה או לדיביפדיה, ואני רוצה להגיד, המילה פה אבשלום זה לא סתם מילה אבשלום, אני יודעת את הקונטקסט שאבשלום זה המקום, היישוב בעוטף, כי זה נמצא בתוך קובץ של מקומות, וכי כתוב לי מקומות בעוטף. אבל אם אני אראה לכם את המילה אבשלום, אתם לא בהכרח תחשבו על המקום אבשלום. אז אני רוצה להגיד עכשיו, זה מקום, וזה לא סתם מקום, זה מקום שיש לו זיהוי, והזיהוי שלו הוא למשל יישוב בעוטף. אז אחד הכלים שאופן ריפיין נותן לי, שוב אני אומרת, זה לא הדרך היחידה לעשות את זה, אבל זה אחד הכלים שמאפשרים לי לעשות את זה, זה שיש לי כלי שנקרא reconcile. ו-reconcile, מה שהוא עושה, זה איזשהו תוסף של קוד, שאנשים כתבו ואמרו, בוא נחפש את הישויות שאנחנו רואים, בתוך ויקידאטה, ואז נוכל לפנות ולמצוא מידע מתוך ויקידאטה על המקומות האלה. אז אני אומרת start reconciling, ואני עושה reconcile. שוב, זה יש לכם אם יש לכם open refine, אתם תראו שאתם יכולים לעשות את זה. וכאן אני רואה שהכלי ניחש שמדובר ב-human settlement. הוא מזהה, כי הוא בעצם עושה איזושהי בדיקה, מחפש אולי מחרוזת או שתיים או כמה מחרוזות בוויקידאטה, ומזהה שמדובר בהתיישבות. ואני אומרת לו, בבקשה, תנסה עכשיו לקשר לי את המחרוזות האלה לוויקידאטה, ואחר כך אני אוכל להמשיך לשאוב משם המידע. אז אני אומרת start reconciling, והוא עושה פעולה שהוא בעצם עכשיו מה שהוא עושה, הוא פונה לוויקידאטה, מחפש את כל אחת מהמחרוזות, ואם הוא מוצא את המחרוזת, הוא מחזיר אותה בתור קישור לערך הזה. אז תכף נראה. מישהו מכם עושה את זה גם? או מישהו מכם? אוקיי. אז עכשיו אנחנו רואים שבאמת קיבלנו, התצוגה השתנתה, היא נראית קצת שונה ממה שהייתה קודם, אני רואה שהצלחתי להתאים 66 מקומות, ו14 מקומות לא הצלחתי, אז אנחנו נסתכל קודם על אותם מקומות שהצלחתי להתאים, אני רואה, אני עומדת פה על ביטחה, ואני רואה שזה באמת מקושר למושב בצפון הנגב, ביטחה. אוקיי? אז יש לי זיהוי טוב, אני יכולה לעבור ולראות כמה טוב הזיהוי הזה נעשה, זה נעשה בניחוש, אז לא תמיד זה יהיה נכון, יכולות להיות טעויות, אבל זה דבר אחד. למשל, פה במקרה של בארי, יש בארי, יש גם את המקום באיטליה שנקרא ברי, אוקיי? אז יש כאן רב משמעות, אנחנו מבינים שמדובר בבארי מתוך
ההקשר, אבל אין, מנקודת מבטו של המחשב, אין לי סיבה לחשוב שמדובר בבארי, אז אני יכולה להתאים את זה לקיבוץ בארי בנגב. אז אני אומרת כן, ועכשיו יש לי התאמה לבארי, אוקיי? אשכול לצורך העניין, אגב, זה מועצה אזורית, זה לא יישוב, אז אני מקשרת את זה למועצה האזורית. אולי זה לא היה צריך להיות ברשימה מלכתחילה, אוקיי? אשקלון, יש לי אשקלון. אבשלום, יש לנו את ההתיישבות, או התיישבות במצרים בשם אבשלום, אוקיי? עכשיו, המסיבה, אני לא יודעת, עדיין זה מקום, זה יכול להיות שאני ארצה לקשר את זה לרעים למשל. אם אני רוצה עכשיו מיפוי, יכול להיות שאני אגיד, אני רוצה לקשר את המסיבה לרעים, כי אני יודעת שזה היה ליד קיבוץ רעים. ואז המיפוי של המסיבה תהיה לרעים, אני רק אראה לכם, אני לא איבדתי את המידע הזה, רק זה עניין של תצוגה. אוקיי? אז זה דבר ראשון, עשיתי איזשהו קישור, יכול להיות שיש עוד דברים שלא הותאמו, ואני אעשה את זה אחר כך. אז עשיתי reconciliation, זה לא אומר שהכל נפתר, אבל יש לי כבר איזשהו מושג על המידע. אני כבר יצרתי משהו שהוא מקושר למקור מידע חיצוני. עכשיו אני יכולה לעשות פעולה כזאת, שהיא הוספה של עמודות, המבוססת על המידע שיש לי, מתוך זה שאני יודעת את הקישור לוויקידאטה. אז אם נחזור לוויקידאטה, יש לנו את ביטחה, ובביטחה אני יודעת את שנת ההקמה, יש לי את המיפוי הגיאוגרפי, את הקואורדינטות, יש לי אולי את סוג היישוב, ובעצם מה שאני יכולה לעשות עכשיו, זה דרך ה-Open Refine, להוסיף את המידע שהוא מידע שיהיה חשוב עבורי. אז למשל, אנחנו רוצות לייצר מפה, אז כבר אנחנו יודעות אם אני מייצרת מפה, אני רוצה לדעת שמדובר בבארי ולא בברי, כי אם אני אשאיר את זה כברי, יכול להיות המפה תמפה לי את זה באיטליה. אז אני מבקשת את הקואורדינטות, ואני רואה אני מסתכלת פה ואני רואה באמת, זה נראה לי שיש קואורדינטות למקומות, ואני יכולה אולי להוסיף גם, אתם זוכרים שראינו instance of, אז instance of פה זה אומר לי איזה סוג יישוב זה, התיישבות. אז אני רואה שרעים זה קיבוץ, ואוהד זה מושב, ואופקים זה עיר, זה גם, אנחנו רואים שיש כאן יותר ממשמעות אחת, אבל אופקים היא עיר וכן הלאה, אוקיי? אז יש לנו את המידע הזה, ואני יכולה להוסיף עוד דברים. אז עכשיו יש לי כאן כבר טבלה שיש בה 3 עמודות, המקום והקואורדינטות וסוג ההתיישבות. אוקיי, ואני יכולה אולי גם עכשיו להפריד בין העמודות, אני יכולה להגיד אני רוצה ליצור עמודה של אמרתי ספליט, סליחה, הבנתי. עכשיו אני מפרידה בין קווי האורך לרוחב של הקואורדינטות, ושיהיה לי, הסיבה שאני עושה את זה, כי יש שירותי מיפוי שמחכים לקבל את הקואורדינטות בערך אחד, ויש מפות שיבקשו את קו האורך וקו הרוחב בנפרד. אז אני אוהבת להפריד בין הדברים האלה. הערך הראשון זה קו הרוחב, והערך השני זה קו האורך. עכשיו, שוב, מכיוון זה נורא מהיר מה שאנחנו עושים, אני לא מלמדת, אז אני
רק מראה לכם, אני רק אגיד לכם שאם אני מורידה עכשיו את הקובץ, אני יכולה להוריד אותו כקובץ CSV, אני יכולה להוריד אותו כקובץ אקסל, אני יכולה להוריד אותו כ, כ, בעוד צורות שונות, כי אני רוצה עכשיו את הקובץ הזה בשביל לקשר אותו למפה. אז אני רק אעשה פה איזשהו תיקון, אני הולכת להוסיף עוד עמודה שהיא תהיה עמודה שמקשרת לוויקי דאטה. אז שוב, זה לא משהו שאתם צריכים לדעת, אבל אני אראה לכם, אני אעשה את זה. כי אני רוצה שזה יהיה בנתונים שלכם אחר כך. אז יש לי וויקי דאטה, ועכשיו יש לי את אז עכשיו יש לי קובץ, ואני יכולה לעשות לו אקספורט, ואני אעשה לו אקספורט כ-CSV. ואני יכולה לשלוח לכם אותו בצ'אט. אתם יודעים מה? לא, יש לכם אותו יש בקובץ הזה שהכנתי מראש, יש כאן את המידע, כמו שהכנתי אותו אתמול, שיש בו עוד קצת אינפורמציה, כי למשל, לצורך העניין, אני גם הסתכלתי בעוד מקור אינפורמציה שנקרא GeoNames, שזה עוד לינק דאטה של מיקומים גיאוגרפיים, שהוא שונה מוויקי דאטה, הוא מקור אחר של ידע, והוא נותן לי, יכול להיות שהוא ייתן לי אינפורמציה אחרת, או אינפורמציה משלימה, שאחד הדברים שאני ראיתי כשפניתי לשם, זה שקיבלתי למשל דרכים שונות לכתוב את אותו שם. אז יש לי פה, אתם רואים אשקלון עם Q או עם K, אז בעזרת כמה פעולות כאלה דרך ה-Open Refine לצורך העניין, השארתי את המידע שלי בהמון המון דברים שלא היו לי קודם, היה לי רק רשימת מקומות בעברית, כן? מזה התחלתי, ובכמה פעולות אפשר לקבל כל כך הרבה מידע. אז עכשיו אני מציעה לכם להוריד את הקובץ הזה, אם אתם יכולים לשמור אותו, עם המידע הגיאוגרפי, ובעצם אותו אנחנו יכולים עכשיו להעלות על מפה. אז שנייה, אני אחזור רגע לשקפים, בסדר? יש לכם, יש את המהלך של הדברים? אתם רואים את הקשר בין הדברים שדיברתי עליהם? אני צריכה איזה חיווי משאלות. כן. איפה נמצא הקובץ החדש? לא, זה הטאב השני פה בטאב השני, רוב איפה ופול. שכתוב פול, איפה שכתוב כן, פול. כן. כן, אז אני אפשר. מציעה להוריד את זה, ואז בעצם אנחנו מגיעות לאפשרות שלנו לעלות על המפה. אוקיי. ועכשיו אני נותנת את הדיבור למורן. היי, אז שלום לכולם. יעל, את רוצה שממש נעשה את התהליך של איך להעלות את זה מאקסל למפה? כן, אני חושבת שכדאי. אוקיי, אבל מורן, תציגי את עצמך ברגע, כן. איך את... בסדר, אז אני בעצם עמיתת מחקר פוסט-דוקטורנטית במרחב של רננה, ואני נמצאת ככה על כובע של שילוב בין מזרחנות לגיאוגרפיה, תוך שימוש בכלים דיגיטליים. ואני מתעסקת המון המון במפות, בעיקר למיפוי של היסטוריה מרחבית של המזרח התיכון, ומכאן אני אמשיך. אז לכל אחד מאיתנו יש גוגל מפס, זה הדבר הכי קל לדעתי לעבוד איתו ולהתחיל איתו, והוא מספיק טוב לצרכים שלנו. זה פשוט להיכנס לגוגל מפס, ואז אני אלך עם התצוגת מסך של יעל. את רוצה לעשות שיתוף? אין לי את כל הקבצים, אז אולי עדיף שזה יהיה על משהו שעובד. תעשי את ואני אזרום איתך. אם את רוצה לעשות את ההדרכה, ואחר כך אני אדבר על האתגרים וזה, אז אפשר. אז יש לכם... אוקיי, אצלי זה לא נראה ככה. אני מניחה שאצל רוב האנשים, נכון? המסך שלכם של גוגל מפס נראה ככה?
אצל רוב האנשים אין לנו מפות, כתוב ריק, ייצור מפה. אוקיי. כן. אז אולי שנייה אני כן אקח את זה, אבל תשלחי לי את הלינק של האקסל שיהיה לי, ואז כן. אני אשתף מסך, בסדר? כן. שנייה, ואני סטופ share, ואני אשלח אותה. קודם... הלינק הוא נמצא אולי כבר לא. שנייה. שלח לינק, אבל הוא ריק. זה בצ'אט, מורן, בסדר? אוקיי, מעולה. טוב, אז אני אעשה שיתוף. אתם רואים את המסך שלי, נכון? אוקיי, אז עכשיו אני אוריד את זה אליי, ונעבור למסך של גוגל, רגיל, סתם אני לוחצת על Maps. לא, לקח אותי למקום מאוד יפה, אסקפיסטי משהו, זו לא הייתה הכוונה. אוקיי, אני פה בדניה עכשיו. זה המסך שאתם רואים, נכון? תנו לי כן או לא? כן, כן. אוקיי, יופי. עכשיו באנגלית או בעברית כמובן. אז עכשיו אני הולכת לסייב, לשמורים, ואתם רואים סרגל שנפתח עם רשימות, מתויגים, ביקור ומפות. אני יכולה לראות פה את המפות הקודמות שלי, אני אוהבת לטייל באיחוד האמירויות, ואני לוחצת על האפשרות האחרונה, שזה מפות, ונפתחות לי פה מפות שעשיתי בעבר. אולי אם מישהו מכם לא ישתמש בזה, אז אתם בטח תראו את המקום הזה ריק. ולמטה בקטן, בממשק נוראי ובצורה מאוד לא ברורה, יש יצירת מפה או create map באנגלית, אז תלחצו על אתם רואים את האחבר שלי זה, אז נכון? אז תלחצו על היצירת מפה. אני בינתיים אלך לקובץ ששמרתי. עוד שאני לא צריכה אפילו. פה אפשר להתחיל לעבוד וליצור מפה משלכם על ידי או זה שאתם ממש מציינים כל נקודה, או לייבא קובץ קיים והוא כבר מציג את כל הנקודות על המפה. כשאני אומרת נקודות אז צריך להבין שיש לנו 3 סוגים של ביטוי מרחבי, או נקודה או קו, שזה דרכים או קווי תשתית או דברים כאלה, או פוליגון, שזה אזור. כמו שמקודם יעל דיברה על זה שאשכול זה אזור, ואולי זה לא היה צריך להיות חלק מהטבלה. היא אמרה את זה קצת במובלע, אבל זו נקודה שהיא מאוד חשובה, כי יש הבדל בין איך שאנחנו מייצגים XY, קואורדינטות על גבי מפה, לבין איך שאנחנו מייצרים אזור תחום מסוים. זה לא, זה ממש להשוות תפוחים לתפוזים, וזה לא אותו דבר. אז עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה לייבא את הקובץ שכבר יש לנו. אז אני יכולה לקחת את זה מהדאונלוד שלי, מקומות בעוטף. לדעתי אני צריכה להוריד ספציפית את הפול, לקחתי את כל הקובץ, וזה הייתה טוב. אז אני אוריד רק את הפול מפה. הורדתי, בסדר. אז אני אעשה את זה שוב, אני אקח את המקומות בעוטף. אם מישהו מאבד אותי, אז פשוט תגידו לי, ואני אחזור על התהליך. מסמנת את קולום אחד, עדיף כמובן לתת כותרות, שכשאתם מגיעים כבר לנקודה הזאת, אז תדעו מה אתם בוחרים, במיוחד אם יש לכם... אני חושבת שהוא כן לוקח את הראשון פשוט, את הרו, יכול להיות. הוא בוחר את משהו מזהה, לדעתי, כמקומות, אבל... בקובץ שיש בו כמה אפשרויות, אז באמת לכותרות יש חשיבות. אוקיי, והנה בשני כפתורים הצלחנו כבר לראות את הנתונים שלנו על גבי מפה. עכשיו, פה אפשר לסיים את התהליך, אבל פה אפשר גם לשכלל אותו, גם בכמה פעולות ממש ממש פשוטות.
אז קודם כל אתם יכולים לראות את כל הפריטים כאן ואת הפירוט שלהם. אחד הדברים שמפריעים לי כרגע זה שאין פה תיוג, אני לא יכולה לראות את הלייבל של כל מקום, אז כמובן שאפשר לעשות את זה. בואו נראה מה האפשרויות שיש לנו פה. אם אתם עובדים עם כמה שכבות, ומה שאנחנו רואים פה זה שכבה אחת, כי לקחנו אותה מקובץ מסוים, ויש לה איזשהו הקשר מאוד מאוד מסוים, זו שכבה אחת. אני יכולה אחר כך לפרק את זה לכמה שכבות, ושכל שכבה תתנהג בנפרד. אני יכולה להוסיף עוד מידע בשכבה חדשה אחרת. עכשיו, מה זה אומר שכבה? זה אומר שאני יכולה להעלים אותה, ולהתנהל עם שכבות אחרות. ואני יכולה להתנהל עם כמה שכבות במקביל. כרגע יש לי רק אחת, אז אני עובדת איתה. אז לכן חשוב לתת, אם אתם עובדים עם כמה שכבות, אז חשוב גם פה להקפיד על השם, שיהיה לכם ברור עם מה אתם עובדים ומתי. אפשר כמובן גם למחוק את זה, אפשר לפתוח את הטבלת נתונים, ואז ממש לראות את האקסל כאן. אתם רואים? זה האקסל. אבל זה לא זה עם הנתונים הגיאוגרפיים, תראי, זה השמות. נכון, זה רק השמות פה. כן. ועל גבי זה אתם יכולים ממש להוסיף עוד מידע, add row, ואז להוסיף עוד מקום, לא יודעת מה, נגיד הורים, ואז לחפש אותו על גבי המפה. אני לא אעשה את זה עכשיו. ואתם רואים שיש פה כמה נורות אזהרה של מקומות שהוא כנראה לא זיהה אותם, או שהוא לא בטוח לגביהם. אוקיי, אז זה דבר אחד. אפשר בסוף התהליך, שתכף נראה לכם, לייצא את זה כאחד מהשתי התצורות הללו. כשלוחצים על הסגנון אחיד, אז מה שאנחנו רואים עכשיו זה שאנחנו רואים את כל המקומות כנעץ עם אותו צבע ואותו סגנון, אבל אפשר גם לחלק את זה, במיוחד אם יש לנו נתונים שהם מספריים או דברים כאלה, אז זה יותר רלוונטי. פה אין כל כך אפשרויות סינון, הסינון היחיד זה, לא יודעת מה זה, כל מקום הוא פשוט בפני עצמו, הוא בנפרד. אפשר לעשות סינון אם יש לכם למשל לפי מחוז, ואז אתם יכולים לעשות הפרדה לפי מחוזות, או לפי, לא יודעת מה, מקומות שקרה בהם משהו מסוים, מקומות שקרה בהם משהו אחר, אבל כל עוד זה נתון לכם על טבלה, אתם לא יכולים, זה חלק מהעמודות בטבלה, ואז אתם יכולים לעשות סינון לפי, למשל פה אתם רואים קולום אחד, כי זה הטור היחיד שאני יכולה לעבוד איתו. אבל אם היו לי פה עוד טורים שאפשר לעבוד איתם, אז הייתי אומרת, תסנן לי את זה לפי קיבוצים, למשל. ואז הוא היה שם בצבע אחד את הקיבוצים, ובצבע אחר את כל השאר. אז אלה האפשרויות שיש פה. נראה לי שאם הטאב של הפול, אז יש שם את האפשרות של הסינון. כן, זהו, אני לא יודעת למה זה לא יצא, אבל לפחות תראו שתדעו שיש את האפשרות הזאת. אז הנה פה עדיין יש לי גם פה יש לי אפשרות לפתוח את הטבלה ולראות אותה, והוא גם נתן את הנורת אזהרה ש9 שורות, בעצם 9 מקומות הוא לא זיהה. עוד פיצ'ר שיש פה זה שאתם יכולים לשנות את מפת הבסיס, כלומר את הרקע, לפי מה שמעניין אתכם. אם מעניין אתכם לראות את הטופוגרפיה של האזור, תצלום לוויין, או אתם רוצים להדגיש פשוט את היישובים ושהרקע יהיה יותר, נקרא לזה רך, שלא יתפוס את תשומת הלב של העין שלנו, תלוי מה אתם רוצים להגיד באמצעות המפה. אז אלה הדברים בגדול. אני אציין אולי איזה 2-3 אתגרים שיש פה, ואני אלך בשביל שהמפה תדבר, אז אני קצת אחשיך את הרקע, כלומר שהיישובים ידברו. אחד זה שבאמת חלק מהמקומות יכולים להיות דו-משמעיים, יכול להיות לנו, לא יודעת מה, קפה ברוש איפשהו, ואז זה יופיע במקום אחר. אתם לא תדעו את זה עד שלא תלחצו על המקום ותראו איפה הוא מופיע לכם. עוד אתגר זה באמת, הנה בואו נראה איפה אשכול. אז אשכול זה מרחב, אמרנו, זה מחוז אשכול או מועצה אזורית אשכול, נכון? אבל בעצם פה זה מופיע כנקודה, אבל הנקודה הזאת יכולה להיות גם פה, או גם פה, או גם פה, למה דווקא שמו אותה פה? אז, וזה יכול להיות גם מטעה, כי זה יכול לגרום לצופה לחשוב שמדובר באיזשהו מקום, עיר או מושב שנקרא אשכול, ולא כך הוא.
ולכן זה גם אתגר כשבונים מפות, איך מייצגים כל אחד מהערכים שאנחנו רוצים לייצג. זהו, והדבר האחרון זה באמת, אני חושבת, הדבר הכי חזק פה זה החלוקה לקטגוריות, והאפשרות לערוך את זה אחרי שכבר הזנתם את כל הנתונים במפה, אתם יכולים להוסיף לפה עוד נתונים, יש פה סרגל שאפשר לעבוד איתו, אתם רואים את הסרגל מתחת לשורת החיפוש, אז אתם יכולים לעשות ניתוח ממש מרחבי, כמו למדוד מרחקים וכולי, אבל אתם גם יכולים לסרטט דרך שמובילה מעיבים לרוחמה למשל, ואז לקרוא לדרך הזאת, לא יודעת מה, דרך מספר 1. אם אתם רוצים, לא יודעת מה, לעשות עם זה מידע מסוים, אתם יכולים גם לשנות את הצבעים, את הייצוג של הדברים הללו, אז אתם יכולים לשחק המון עם הוויזואליזציה, כל עוד אתם מבינים מה אתם רוצים להציג לצופה. ואפשר להוסיף נקודות חדשות, אז אמרנו שיש נקודה, קו ופוליגון, אז נקודה מוסיפים עם הנעץ הזה פה, אוסף סמן, ואז מוסיפים את זה כאן, נותנים לזה איזשהו שם, שמירה, ואז זה הולך להתווסף למקומות בעוטף. פה. אני אחזור לסגנון האחיד, בשביל שתראו שבאמת זה יתווסף. אז זה נמצא כאן, ואז אני אומרת לו, תציג לי את טבלת הנתונים, ואז הנה המקום שנקרא לכי, נמצא כאן. זהו, זה בגדול, נוספת קו, נקודה, אזור, אפשר להוסיף דרך אגב לחשב מסלולי דרכים, באמצעות הדברים האלה, זה כבר פיצ'רים שנראה לי פחות רלוונטיים לכאן. אז זה לגבי איך לייצר מפה בכמה פעולות פשוטות בגוגל מפס. תודה מורן. אני רגע אשתף שוב מעניין. את המסך שלי. אז יש עוד דבר אחד שאי אפשר היה לראות במפה ששיתפנו קודם, אבל זה למשל מיפוי של רשימת הקורבנות ב-7 לאוקטובר, עם מקום המגורים שלהם, וכאן אני חושבת שיש עוד דבר אחד שלא דיברנו עליו, וזה באמת מה עושים נגיד אם אני רוצה לראות את כל האנשים ממקום מסוים ואין לי את הכתובת שלהם, אז יש איזה מין, כל המידע על אדם אחד פה, היא תהיה במין ערימה של נעצים על אותו מקום, אז גם פה זה משהו שצריך לטפל בו, ויש כלים שהם באים מהמפה ולפעמים עושים פשוט שינויים בתוך הדאטה של הקואורדינטות עצמם. יש לי את הקואורדינטות פה ואני יכולה לעשות איזשהם שינויים קלים במספרים האלה פה, בשביל לפזר את המידע. אז אני חושבת שהנקודה המרכזית פה היא שהתחלנו ברשימה של שמות, נכון? התחלנו ברשימה של יישובים, רשימה פשוטה, ועכשיו יש לנו הרבה מאוד מידע, גם על סוג היישוב, גם אני יכולה להמשיך ולהשאיר את המידע שלי ולייצר מידע, למשל אני יכולה לשאול כמה קיבוצים נפגעו, כמה מושבים, אני יכולה לראות רק את הקורבנות שהם באו ממושבים או מקיבוצים, ועוד מאפיינים שמצויים בתוך המידע המקושר. אז זה העבודה עם גוגל מפס. יש עוד מקום למשל, יש כלי שנקרא קפלר. קפלר זה כלי מיפוי שנוצר על ידי אובר, ואחר כך הם שחררו את זה ככלי פתוח, עם קוד פתוח. זה פועל אחרת קצת מגוגל, כי זה מפה שצריך להטעין אותה יחד עם הדאטה אם אתם רוצים לשתף אותה. זה לא כאילו איזה אתר שאתם מקבלים כתובת, אלא אתם מקבלים כתובת עם הדאטה שלכם, ודרך הדאטה אתם בעצם משתפים את המפה. אבל מבחינה ויזואלית יש כאן כלים יפים, וגם יש אפשרות לייצר טיימליינס במפות האלה, אבל הנקודה המרכזית פה
היא שיש לכם, יצרנו קובץ עם מטה-דאטה, יש לי קובץ, אני יכולה להוריד אותו כ-CSV, ואני יכולה עכשיו לעשות בו שימוש במקומות שונים, ועוד אני יכולה גם לשתף את המידע. זאת אומרת, למשל, כרגע אני לא יכולה לשתף את המידע על הקורבנות, כי קיבלתי אותו, אבל אני מקווה שאפשר לפתוח אותו. ברגע שאפשר יהיה לשתף אותו, אז בעצם לרשות כל היוזמות של התיעוד, יכולה להיות רשימה של כל הקורבנות מה-7 לאוקטובר, ולא כל אחד צריך עכשיו לייצר את הרשימה הזאת בעצמו ולעשות את המיפוי, ואפשר באמת לעשות את זה. אז זה השקף שהיה לי חסר בתוך השקפים שהכנתי, וזה הרעיון של רמות שונות של ייצוג של ידע. אני יכולה לעשות אתר, או לעשות רשימה במסמך וורד, או ב-PDF, ואני יכולה לשתף את המסמך הזה, אבל הידע שם לא יהיה ידע שהוא ניתן לפעולה על ידי מכונה. אני יכולה לעשות קובץ אקסל, אבל קובץ אקסל הוא עדיין קובץ שתלוי בתוכנה שיש עליה בעלות מסחרית. אני יכולה לייצר את המידע שלי כ-CSV, ואז זה קובץ פתוח, אין עליו בעלות, על הפורמט שלו, כי זה קובץ טקסט, ולכן זה משהו שכדאי לעודד לעשות, לשתף את המידע כקובץ CSV, ואם אני גם יכולה לייצר את זה כקובץ שיש בו מידע מקושר, אז עכשיו המילה אבשלום היא לא רק המקום, היא לא רק המחרוזת אבשלום, שיכולה להתפרש כשם של מקום או כשם של בן אדם, אלא אני אומרת זה אבשלום, ואני נותנת את הקישור, והקישור נותן זיהוי כמו תעודת זהות במובן הזה. עושה דיסאמביגואציה, ואנחנו יודעים את המשמעות של זה. אז זה ממש על רגל אחת, עברנו בדיוק שעה, זה ממש על רגל אחת, על הרעיון הזה, של איך אנחנו יוצרים דאטה שהוא מקושר, זאת אומרת, על הרעיון של המידע המקושר והפתוח, שזה כלי מאוד חשוב בשיתוף וביצירה של מידע, ובאיזשהו, אחת השיטות שיש לנו לעשות בזה שימוש, דרך ה-OpenRefine, יש גם ממשקים דרך הגוגל שיטס, שוב, זה עניין של נוחות ואיך אתם אוהבים לעבוד, אבל זה משהו שכדאי לאמץ אותו כפרקטיקת עבודה. ושבוע הבא אנחנו ניפגש שוב פעם, ושבוע הבא אנחנו נדבר על איך אפשר להציג את המידע שאספנו בפלטפורמות גם שהן פתוחות, זאת אומרת, איך אפשר בידע שהוא מובנה בצורה כזאת, בסטנדרטים שדיברנו עליהם, שכל עמודה יש בה ידע מסוג אחד, ובצורה אחידה, איזה עוד דברים אנחנו יכולים לעשות עם זה. אז זהו. ואם יש שאלות אפשר לכתוב וכן הלאה. מעניין מאוד, תודה רבה. תודה. תודה רבה. ביי, להתראות. להתראות, תודה רבה. יעל, יש לי שאלה אישית. כן. האם יש איזושהי אפשרות לעזור במשהו שקשור לעדות 710, תמלול דברים או משהו שאפשר אז כן, להשתתף בו? אז בעניין תמלול באמת כדאי לדבר עם רננה, ובעניין הארכיון אפשר לדבר איתי גם כן. הארכיון פשוט אין לי כל כך כן. ידע בינתיים, אז כאילו רק מה שפה בסדנאות, אז בסדר, אז אני אדבר עם רננה. תודה. להתראות. ביי, יום טוב. ביי.